שבוע סוער עבר על כוחותינו הדיפלומטיים במאמץ טרנס-אטלנטי, נתניהו בניו יורק, לפיד בבודפסט, פרס באמסטרדם, וכולם מדברים רק על דבר אחד, שואה, שואה ועוד פעם שואה. מה היינו עושים בלי השואה? על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על אנה פרנק? אני בתור ישראלי מרגיש שהשימוש הזול הזה בשואה הוא מביש ומביך, הוא מרדד את הסיפור הישראלי לרמה חד-ממדית. אני טוען שהסיפור שלנו מורכב בהרבה, ובמאמר שלי בארץ אני אפילו תוהה האם לא מדובר פה בסוג חדש ואבסורדי של הכחשת שואה. כי הרי מה עושים מכחישי שואה מקצועיים? הם מגמדים, הם מרקחים. אז גם זילות של השואה ושימוש שלה בכל הקשר זה בעצם אולי פוסט הכחשת שואה, פוסט מכחישי שואה, מכחישי השואה החדשים.